אני אנסה בזמן הקצר שעומד לרשותי לתאר לכם איך הקטמם בצהל הוא מרכיב ביכולת הקטלניות שלנו, ואיך הוא למעשה מרכיב בתוך אקוסיסטם שלם של קטלניות. אני אנסה לעשות את זה דרך מיקוד בשלושה נושאים. אני אסביר מהו אותו אקוסיסטם של קטלניות. אני אנסה לתאר לכם איך הקטמם הוא מאיץ את יכולות הקטלניות שלנו ומגביר אותה. ואני אנסה להתמקד בהשתנות שאנחנו עוברים בצהל, בכוחות תאי של חיל התותחנים, בין היתר בזכות הקטמם שנמצא ברשותנו. אני אתחיל בתיאור קצר של השתנות המלחמה. התמונות הללו, או המפות הללו, ממלחמת ששת הימים וממלחמת יום כיפור, מתארות לנו אויב שידענו לתאר איך הוא נראה, ידענו לחשוב איך הוא מתארגן, ניסינו לנתח מהם מרכזי הכובד שלו, איך הוא נערך, ופעלנו בהתאמה, גם בהגנה וגם בהתקפה. השנים האחרונות מאתגרות אותנו עוד בכל מה שקשור לשטח הבנוי. האויב שלנו מתנהג אחרת, הוא נטמע בשטח הבנוי, והוא מחייב אותנו לפעול כנגדו בתוך אותו מרחב אורבני. עושר המידע, ומודיעין זה דבר טוב, עושר המידע מחייב אותנו לפעול בצורה... אז עושר המידע מאפשר לנו, או מחייב אותנו לפעול בצורה סימולטנית לכל אורך ורוחב שדה הקרב, עם הרבה יותר מרכזי כובד מעבר. ואנחנו מחויבים גם להרבה יותר דיוק, בדיוק בגלל סוגיית השטח הבנוי והצורה שאנחנו צריכים לפעול בתוכו. המרחק בין החזית לבין העורף התשתש לנו מאוד, והוא מחייב אותנו לפעול ביכולות חדשות, בטכניקות חדשות, כדי לתת מענה מהיר ואיכותי להגנה על העורף הישראלי. ולצד כל ההשתנות הזאת, אנחנו חווים התפתחות טכנולוגית בלתי רגילה, שמאפשרת לנו להמשיך להעצים את היכולות, להמשיך לפתח את הטכניקות כדי לפעול בצורה נכונה יותר למול האתגרים שעומדים בפתחנו. ומכאן נשאלת השאלה, מה הציפייה מאיתנו, מה הציפייה מצה"ל בעת הנוכחית למול האתגרים שתיארתי? אז הציפייה הראשונה זה להיות מוכנים ודרוכים. אנחנו צריכים להיות בקו הזינוק כדי להפעיל את הכוח שלנו בצורה הכי טובה ומהירה כדי לממש את האחריות שלנו. אבל זו לא ציפייה חדשה, כי היא הייתה נכונה גם ב-1948, והיא כנראה תהיה נכונה גם בעתיד הרחוק. הציפייה השנייה מאיתנו, זה שנדע להשתפר, להתייעל, להתחדש ולהתעדכן, כדי להיות הרבה יותר קטלניים. הקטלניות זה ציווי גדול מאוד עבורנו. ויש הרבה מאוד גוונים של קטלניות. זאת דוגמה לקטלניות, גם זאת דוגמה לקטלניות, אמנם עתיקת יומין, גם זאת דוגמה לקטלניות, אמנם לא בשימוש צבאי. בצהל יש לנו הרבה מאוד יכולות קטלניות. יש לנו קטלניות מהים וקטלניות מהאוויר, וכמובן קטלניות מהיבשה. יש קטלניות שלא מחייבת הפעלת אש קינטית, אפשר היום להיות קטלני באמצעות לחיצה על מקלדת. אבל החוכמה הגדולה שלנו, וזה אתגר גדול, זה לא רק להחזיק אוסף של יכולות קטלניות, אלא לייצר מהן אקוסיסטם אחד שלם, מארג של כוחות, של יחידות, של מפקדים, של מפקדות, של זרועות, שעובדים ביחד כדי לייצר את אותה קטלניות. זה האתגר שלנו. ואחרי שתיארתי לכם בקצרה מהו אותו אקוסיסטם, אני ארצה לספר לכם מה תפקידו של הקטמם בצהל בתוך אותו אקוסיסטם. התפקיד הראשון בעיניי הוא להיות מרכיב באקוסיסטם. הוא מרכיב קטלני, חשוב ורציני מאוד. אבל זה החלק היותר קל, פשוט, גם להסבר וגם להבנה. החלק השני, והוא המעניין יותר בעיניי, זה שהקטמם מאפשר לנו להעצים, להאיץ ולהגביר את יכולת הקטלניות גם של המרכיבים האחרים בתוך האקוסיסטם. ובחלק הזה אני ארצה להתמקד בדקות שנותרו לי לסקירה. לשמחתי, כפי שתיאר אלון, אני יכול לעמוד כאן היום ולתאר לכם את התפקיד של הקטמם באקוסיסטם דרך דוגמאות קונקרטיות מהמערכות האחרונות של הקטממים התוקפים בצה"ל. עמדתי כאן לפני שנה וידעתי לספר על זה רק ברמיזה. אנחנו היום יכולים לדבר על זה בצורה גלויה,
ואני אשתמש ביכולת הזאת כדי להדגים איך הכתמם משרת אותנו. ואני אעשה את זה דרך ארבע דוגמאות שדרכן תוכלו לראות איך אנחנו מצליחים להאיץ או להגביר את היכולות שלנו. הדוגמה הראשונה היא כיצד אנחנו מצליחים להרחיב את יכולת החשיפה או להגביר את יכולת חשיפת האויב באמצעות כתמם. הכתמם מאפשר לנו זווית הסתכלות אנכית לעבר הקרקע, ואנחנו יכולים לאתר את האויב, לחשוף אותו בשטח הבנוי, בשטח הפתוח, במקומות מורכבים, ולעשות את זה גם עם טכנולוגיה מתקדמת, דוגמת צילום התלת ממד שאתם רואים במסך השמאלי, זה צילום אמת של כתמה מסוג דואר שמיים שמופעל על ידי חיל התותחנים. אז כמו שאתם רואים, אנחנו יכולים לחשוף את האויב בצורה הרבה יותר טובה. הדוגמה השנייה היא כיצד אנחנו מצליחים לסגור מעגלי אש בצורה טובה יותר ומהירה יותר. בסרטון הימני שיעלה מיד, תוכלו לראות צילום של תצפית קרקעית ברצועת עזה, זה אירוע מלפני 3 שנים, שמזהה פעיל שעומד לשגר רקטה לעבר שטח מדינת ישראל. חיבור בזמנים קצרים עם כתמם בתמונה השמאלית, מביא לתקיפה של אותו פעיל לפני שהשיגור יוצא אל הפועל. ובדרך הזאת גם למנוע נפגעים בעורף הישראלי. אז זאת דוגמה לסגירת מעגלים מהירה בזכות אותו כתמם. הדוגמה השלישית היא איך אנחנו מצליחים להעצים את הפעולה הרב-זרועית שלנו בצה"ל. זאת דוגמה ממבצע שומר החומות בשנה שעברה, מרכז האש של חיל הים, בפיקוד אגב של קצין תותחנים, מצליח לזהות כוונה לשגר צוללת בלתי מאוישת לעבר מטרה בים, נועל קרב קצר עם צוות משימה של יחידת זיק של חיל התותחנים, צוות משימה של טייסת כתמם בחיל אוויר, מצליחים לסגור מעגל ולתקוף את הצוללת הזאת, אתם יכולים לראות את זה בסרטון השמאלי, ממש לפני שהיא משוגרת לעבר מטרה בים, המשך הפעולה ומעקב אחר הרכב ותקיפה של הרכב בתוך שטח רצועת עזה, לפני שהפעילים האלה מצליחים להסתתר חזרה. זו התקיפה של הרכב. אז מעבר לפעולה המהירה ולסגירת המעגלים, אנחנו יכולים לראות באירוע הזה פעולה רב-זרועית, זרוע הים, זרוע האוויר, זרוע היבשה, שמביאה בסוף לתפוקה מבצעית יוצאת מגדר הרגיל. הדוגמה האחרונה היא כיצד אנחנו מצליחים לייצר יעילות גדולה יותר ומועילות גדולה יותר ליחידות האש שלנו. ואנחנו עושים את זה באמצעות צימוד של כתמם לפלוגת אש או לגדוד אש. הדוגמה שאתם רואים היא דוגמה מהלחימה הנוכחית באדמת אירופה, אבל אני רוצה שתדעו שאנחנו בצה"ל עובדים גם כן בטכניקה הזאת. אנחנו מצמידים כתממים ליחידות האש שלנו, ואנחנו מביאים אותם להפעלת אש טובה יותר, ללא מתווכים, עם הכוונת אש שעוזרת לנו לפעול בדיוק, וכמובן מגבירים את היעילות ואת המועילות של יחידות האש. וזה מחזיר אותי לאקוסיסטם. אני מקווה שהצלחתי להראות לכם כיצד הכתמם הוא גם מרכיב באקוסיסטם, אבל הוא גם מייצר לנו מחבר טוב בין החלקים האחרים באקוסיסטם, ומעין דבק שעוזר לנו לחבר את כלל היכולות כדי לייצר את אותה קטלניות שמצופה מאיתנו בצה"ל. מכאן אני ארצה בכמה מילים לדבר על האנשים. ואם תשאלו אותי, זה באמת באמת המרכיב הכי חשוב שלנו באקוסיסטם. הוא יותר חשוב מהכלים שהם מטיסים או מפעילים. לפני כמה שנים הוחלט בצה"ל לשנות את ההמשגה מכתב"ם, כלי טייס בלתי מאויש, לכתמם, כלי טייס מאויש מרחוק. בעיניי לא מדובר פה בניואנס מילולי, מדובר פה בעניין מהותי, שמעמיד את האדם במרכז ולא את הכלי אותו הוא מפעיל. ולמרות שרוב השיחה שלי או הסקירה שלי היא בלשון זכר, אני רוצה שתדעו שכמעט שליש מאנשי הכתמם בחיל התותחנים הם נשים. אגב, לא רק במערכי הכתמם, בכל יתר המערכים בחיל התותחנים. זה דבר שאני גאה בו מאוד ואנחנו שואפים להרחיב אותו ככל הניתן. והאנשים, אנשי הכתמם, הם לא רק אנשים שמפעילים מערכת בצורה טכנית, הם נדרשים לסט כישורים ויכולות שמאפשרים להם לממש את האחריות שלהם. הם נדרשים להיות מפקדים קודם כל,
עם יכולות מנהיגות. הם נדרשים להיות מקצוענים בתחומם. הם צריכים להיות בעלי הבנה או ראייה מרחבית טובה, וגם הבנה רב-ממדית טובה, כדי שהם יוכלו להפעיל את כלי הטיס או להטיס אותם עם ההבנה של המרחב האווירי, ויכולת הבנה קרקעית טובה כדי שתהיה להם יכולת לסייע לקרקע או לפעול למול כוח קרקעי בצורה טובה. והם נדרשים לדעת לקבל החלטות בזמן קצר, והחלטות אמיצות בזמן קצר. וכדי שזה לא יישמע כמו רשימת מקולת של כישורים או יכולות, אני ארצה לתת לכם דוגמה. אמנם אירוע מלפני עשור, אבל בעיניי מייצג בצורה טובה את אותם סט של כישורים. האירוע נקרא גלגלים בוערים, אוגוסט 2012, אזור מצרים, רצועת עזה, מדינת ישראל. זה אירוע שבו כוח ג'יהאד משתלט על עמדה המצרית, חוטף רכב קרבי, ברדם, אתם יכולים לראות אותו בתמונה הימנית העליונה, חודר לתוך שטח מדינת ישראל, ובדרך לבצע פיגוע כנראה באחד היישובים. צוות קטמם שנמצא במשימה באזור אחר, חובר למרכז האש של אוגדת עזה, מצליח לאתר את הרכב יחד איתו, ולמעשה לתקוף אותו בשטח הארץ, בסביבה אזרחית, ליד רכבים אזרחיים, ובדרך הזאת לעצור את הפיגוע שבדרך. יש גם כוחות קרקעיים שמשתתפים בפעולה הזאת, אבל זה למעשה הפעם הראשונה שאני יכול לעמוד כאן ולספר לכם שגם קטמם תוקף היה מעורב כאן. וכמו שאתם מבינים, האירוע הזה הוא רק דוגמה אחת, יש לנו עוד אירועים רבים כאלה, שבהם אנחנו רוצים מפקדים בצוותי המשימה. אנחנו רוצים מפקדים שיודעים לקבל החלטות והחלטות אמיצות בזמן קצר, והדוגמה הזאת ממחישה את זה בצורה טובה. לסיום דבריי, אני רוצה לדבר איתכם על השתנות. אנחנו משתנים בחיל התותחנים בתוך צה"ל בצורה די משמעותית. חיל התותחנים מחזיק היום 3 מערכי קטמם. אנחנו מקימים יחידת קטמם נוספת ממש בתקופה הקרובה, וגם המערכים המסורתיים שלנו עוברים טרנספורמציה גדולה מאוד. אנחנו משתנים עם יכולות הרקטיות שלנו, אנחנו משתנים עם יכולות המקם שלנו, ואנחנו משתנים גם ביכולות הארטילריות שלנו. ובתוך כל ההשתנות הזאת, שאלנו את עצמנו מה מזהה אותנו בחזות החיצונית שלנו, והאם השם חיל התותחנים הוא שם מתאים לפעולות שאנחנו עושים. אז החלטנו לא לשנות את השם, מכיוון שלשם יש משמעות גדולה מאוד למורשת, לאתוס ולהיסטוריה שלנו, אבל בחרנו לשנות את הסממנים החיצוניים שמאפיינים אותנו, ואני שמח לספר לכם בפורום הזה שהחלטנו לשנות את הסמל, את הטאג שאנחנו עונדים, לשמר את צבעי האדום והשחור, אבל להחליף את התותחים בסדרה של מעגלים, שמייצרים גם רב-ממדיות ומייצגים גם את סגירת המעגלים שמצופה מאיתנו. שילבנו בתוך סגירת המעגלים הזאת את הצבע, את צבע הטורקיז, הוא גם צבע הקומטה, אבל הוא גם מייצג את הממד האווירי שאנחנו פועלים בתוכו, ויחד עם 2 להבים שמייצגים את החדות המבצעית שאנחנו מצפים מכוחות האש, בחרנו לשמור את שם חיל התותחנים, אבל לייצג אותנו בצורה שמדברת יותר טוב את היכולות שלנו היום, את הציפיות מאיתנו היום ואת הדרך שלנו היום. תודה רבה, מקווה שהייתה לכם סקירה מועילה והמשך כנס.